ברוכים בעלי הסבלנות, בעלות הסבלנות שממשיכים לשמוע אותי ולראות אותי מדבר על החלק של פרשת ויחי. היינו בברכת יעקב וראינו איך שהוא מברך יפה מאוד, סליחה, בעצם יותר מקלל את ראובן, שמעון ולוי, שברך אותם ביחד. כמו שהזכרתי, שמעון לא מופיע בברכת משה, וזה עניין לדיון נוסף. ואז הוא מגיע ליהודה, ויהודה בעצם הוא זה שהוא מעריך ומעריץ, והוא אומר, יהודה, אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך, השתחוו לך בני אביך. כלומר, כולם משתחווים ליהודה, וזה כנראה רומז למלכות דוד או שלמה, מלכות שושלת דוד, שהיה משבט יהודה. ולא נחזור לסיפור של יהודה ותמר, שמעיד היה אבי אחד מאבותיו של דוד המלך ושושלת המלוכה של דוד. והוא אומר, לא יעשו שבט מיהודה, מחוקק בית רגליו ולא יקרא תמים. יש הרבה פירושים והרבה מדרשים על ברכת יעקב. מסתבר שרוב הבנים חוץ מיהודה ויוסף, שהוא מגיע ליוסף, וגם את יוסף הוא מברך ברכה ארוכה, ואומר, בן פורת יוסף, בן פורת עלי יין, בנות צעדה עלי שור. הוא היה כנראה יוסף, לא יודע, לפי הברכה הזאת, יכול להיות שהיה דון ז'ואנו, שהרבה בנות התאהבו בו, והוא פשוט לא שם לב אליהם. אבל מה שקורה בסוף, הוא מברך את בניו, זה באמת לשבת וללמוד את זה יפה יפה, ולראות מה הברכה הזאת אומרת, ולדעת מי כתב ומה כתב, אבל לא חשוב. אבל אז הוא רואה שהוא אוסף את רגליו, הוא גומר לברך, ויכל יעקב לצוות את בניו, ואסוף את רגליו על המיטה, ויגבה ויאסף אל עמיו, ואז יוסף מנשק אותו ובוכה עליו, והוא קורא לחנותים, ואז אלה שמכונתים את פרעה. מעניין, מי שלא רוצה להיכנס ממש לדמיון, האם זה שכתב את הפרשה, את הסיפורים האלה, היה אי פעם במצרים, אבל אני לא רוצה להיות אנטי, אלוהים כתב, אלוהים יודע, והתורה היא קדושה. אבל חנתו את יעקב 40 יום, ובחרו אותו מצרים 70 יום. ואחרי זה יוסף מבקש רשות לעלות לכנען ולקבור את אביו במערת המכפלה, וכמובן שיוסף מקבל את הרשות, והם עולים לארץ כנען, קוברים את יעקב וחוזרים למצרים. ואז אחרי יוסף אומרים, באו, האבא מת, אין מי שיגן עלינו, ואנחנו מכרנו את שעכשיו משנה למלך, והוא שחורץ לגורלנו, ובטח נזכרים בכל הטרטורים שהוא טרטר אותם כשהם באו לקנות תבואה לפני 2 פרשות, לשבועיים. אבל לכן הם באים מבקשים ממנו יאללה מחילה, שלא יעניש אותם עוד פעם ועוד פעם. באמת יוסף באמת החליט שכבר בטח נמאס לו מכל הטרטורים, וכנראה שהוא בכל אופן איכשהו סולח להם. וכמובן שהם הולכים וחוזרים לארץ גושן. יוסף הולך מלא את התפקיד שלו בתור משנה למלך, אבל לפני זה הוא אומר לאחיו שהנה הוא הולך למות, אבל אם אתם קוברים אותי במצרים כנראה לא קבלו רשות להוציא אותי, כיוון שאני בן אדם חשוב מאוד במצרים ורוצים שיקברו אותי, אבל מעניין שלא קברו אותו באיזה פירמידה, אבל זאת שאלה אחרת. בינתיים הוא באמת מת, וגם אותו חנתו ושמו בארון במצרים, כמה שאני זוכר, נבדוק. כן, והכנתו אותו וישם בארון במצרים, ולפני זה הוא השביע אותם שיעלו את הארון לארץ כנען ויקברו אותו. ובאמת, אם נסכם סוף סוף את פרשת ויחי, או את חומש בראשית, אז אנחנו יודעים שיוסף מת בשנת 2309 לבריאת העולם, והאחרון, לוי היה האחרון שמת בגיל 137, והוא מת בשנת 2232 לבריאת העולם. ובזה נגמר הסיפור המשפחתי של אבות האומה, אברהם, יצחק ויעקב ו12 השבטים.
ובני ישראל, 12 הבנים, פרים ורבים וכולי וכולי, ונראה זה מה שקורה להם בהמשך. חזק חזק ונתחזק, שבת שלום.